ואני מברך אותך, שיהיה לך בהצלחה, שתשמעו כל מי שנרצייך לטובה, הרבה ברכות, וגם לי גם מהשמיים מזה הרבה ברכות, ותשיגי לעצמך את אהובך לעתיד, ושיהיה לכם בעל, חייך הכי שניכם להיות בעל ואישה, אבא ואמא, שחנכו את הילדים כמו שצריך להיות, שיהיה לך חיים מאושרים, שיהיה לכם רק טוב ואושר ושמחה, שתזכרי גם שתבחרי דירה משלך פרטית, רק שתדעי שהאושר לא בא מהדירה הזאת, היא באה מהלב שלך, לתמיד. רק שתדעי שכולם אוהבים אותך, בשם החניכים ובשם הצוות, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. כל מה שתעשי, תצליחי בכל מה שידייך. ותזכי לקבל המון מטובות והרבה ברכות. אני מאחל לאמנה שיהיה לה חיים טובים, שתמצא עבודה ותתפרנס, ושתתחתן, תביא ילדים טובים מהעולם. אמן, אמן. ותתחיל לעשות נרגילות. מה רע נרגילה? אמנה שיהיה לך הרבה מזל טוב במקום החדש, ויישאר לך טוב. שתעשי מה אותך. נמאס לי מהחיים פה. תעזבי את הדירות. זהו. תצליחי בחיים. זה קשה. יש לי עכשיו החיים רעים. גמרתי בדירה. ויש לו טיפול קרים. ואני עצוב עכשיו. אני הולכת פה. זהו. תברך. מזל טוב אמנה. לא, היא עוזבת. היא עוזבת. אתה רוצה לאחל לה משהו לקראת זה שהיא עוזבת? עכשיו אני ראיתי לי איפה אמנה עובד, הגיע לעבוד שם בכלל, אני ראיתי היום זאת תהיה. אתה רוצה להגיד לאמנה תודה על משהו? כן, תרצה. תגיד לה. תודה. משהו אמנה, תודה רבה. על מה תודה? זאת עבדת כמו מדריכה. במה אמנה עזרה לך? תודה, זה עזרת לעבודה. היא עזרה לך בעבודה? כן, איפה הרבה כסף, איפה אין אנשים כמו הייתי עובדת סוציאלית מרכז שיקום מאוד רלוונטי הייתי. אתה רוצה לאחל לאמנה משהו? כן. אולי בהצלחה? בהצלחה באמנה. אז בזהירות, ולא תבוא איפה כפר, איפה ערבים, איפה רוגו פרטי אליקס. שיהיו לך חיים טובים ובהצלחה. מה עכשיו? רוצה להגיד לה תודה על משהו? נית אותי למקום העבודה, זה טוב מאוד. זהו. עכשיו זהו. אולי זה בדיחה לסיום? אוקיי. החבר שלי לחדר דפק את הראש בקר. הנה עכשיו זהו. אמנה? לא יודע. לא יודע. טוב, עכשיו על זה. צריך להגיד בהצלחה במה שתעשי. זה טוב, ואני מקווה שיהיה לך התקדמות במה שתעשי. טוב? אמנה, היה לי מאוד כיף שהיית העוס שלי. זה היה, היית הרבה זמן איתנו, וזה מאוד קשה ששמעתי שאת עוזבת אותנו, ואני מקווה שאיפה שתהיי יהיה לך בהצלחה, וזהו, יהיה לנו טוב, וזהו.
כתוב לי שהמנה עוזבת, אבל אני מתגבר על זה. ומה אתה רוצה לאחל לה? מה אני רוצה לאחל לה? שיהיה לה בהצלחה בדרכה החדשה, ושתשמור איתנו על קשר, ושתמשיך להיות טובה להרבה אנשים כמו שלנו היא הייתה טובה. רוצה להגיד לה תודה על משהו? תודה על זה שהיא עזרה לי בהרבה דברים שהפריעו לי. וגם שהטרידו אותי על דברים שכבר לא רציתי לעשות אותם. ולא הסתדר לי איתם יותר. טוב, אני מברכת את העונה, שיהיה לה בהצלחה בכל אשר שתקנה, ונתגעגע לה מתי שתעזור אותנו, ואני לא רוצה שתעזור אותנו. טוב, תודה רבה על כל הדברים שעזרת לי, על ידי פרופסור, על ידי העבודה, ועל ידי זה שדיברת איתי. אני מודה לך מאוד. תודה רבה לך. טוב, מה נגיד ככה בשפה שלי? בהצלחה למנה לאורך כל הדרך, ואיפה שתהיי תמיד תהיי איתנו בתוך הלב, כי את לא עוזבת אותנו, ואני מקווה שנשמור על קשר טלפונים, ותבקרי אותנו בזה ויהיה כיף. ולסיום, שמות גסולינה, גדולינה ורגדד, והמון כוח, ובהצלחה בשנים, וחזון לזהו. אין משהו חדש. בהצלחה. גדולה, אוקיי, תודה גדולה ענקית, ותודה על כל השנים שעזרת לכולנו ולי, בעיקרון. אם זה רק אני, אז באמת תודה רבה, ובעיקרון תודה על איך שאת. ומה המנה עזרה לך? בוא נגיד דברים אישיים, דברים נפשיים, ובדברים לא יודע, כמה דברים. רוצה לתת דוגמה? דוגמה אחת, בוא נראה. תודה על זה שהיא זו שבעצם הביאה את העבודות, כלומר כל הרעיונות שאז הייתי מאז כל השנים, וגם תודה על זה שהיה כיף איתך יחד בכלל. אני מאחלת למנה הרבה אושר ושתצליח בדרכה החדשה. והיה לי ממש כיף איתה, וחשבתי שזה וזה מאוד קשה, אבל אין מה לעשות, ככה זה פרידה. זהו. שאין מישהו חופש, יש עכשיו איזה מקום שאני הולכת אליו, אני לא משתעממת, ואני עושה משהו אחר וזה כיף. ביום שאני גם לא עובדת, אני הולכת לדיבור, אז זה עוד כיף. ובאמת אנחנו דבקתי אותה מאוד. המונה יקרה, אני מאוד אתגעגע לך שאת עוזבת אותנו, אני אוהבת אותך, שיהיה לך בהצלחה, שיהיה לך בדרך הצלחה, שיהיה לך משהו טוב, שיהיה לך דרך אמונות, שיהיה לך דרך הצלחה, תמשיכי כל האורך הדרך, שיקרה לנו, ממני שלומית אוהבת אותך. זה בסדר. תודה רבה לאמנה שהיא נתנה לנו הרבה, שעזרה לעמוד בקשיים, ואני מאוד מאוד אוהבת אותך, ממני שלומית. שיהיה לך המון בהצלחה, באהבה שלי גדולה עלייך, אמנה. אמנה, שלום. אני רוצה לאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך. את היית עובדת סוציאלית מקסימה, אהבתי אותך מאוד, את החינוך שלך, את הצחוק שלך, וחבל שאת עוזבת, אבל אם זה מה שרצונך, שבעזרת השם תהיה לך רק טוב וכל טוב בחיים. נאחל לי אותך.
שיהיה לה המון המון אושר ואושר. ויאללה. תגיד לה תודה על משהו? על כל העזרה. כן. תמיכה שהיא עזרה לי. במה היא עזרה לך? למשל? בעבודה, יובל, זה מכל הולך לאשפוז, רק שתדע, אפשר להתערב. אני מאחל לאלמנה היקרה שלך דרך הצלחה ואושר וחתני השנה ויחד בבעלך לעלות במקדש ולעמנו. אמנה, דרך בהצלחה, כל טוב, נזכור אותך ולהגיע, זהו, זה הכל טוב בהצלחה. שיהיה לה בהצלחה, מקווה שהיא עוזבת, תודה רבה על מה שעשתה, וכולם אהבו אותה, וזהו. לא, מה פתאום? אמנה, שלום. היה לי כיף איתך, מאוד שמחתי להיות איתך. אני רוצה שלא תעצבי ואני רוצה שתישאר.